חזרתי לעוד סרטון ככה של איפור, שיש לי פה כמה דברים מגניבים להראות לכם שאני ממש ממש אוהבת. אז אני חושבת שאנחנו נתחיל. מה אתם אומרים? נו, שכן, אני טיפה יורדת למטה בשביל המראה. אוקיי, אז קודם כל אני מתחילה עם בסיס לפנים שלי. השתמשתי כבר בקרם לחות, אני צריכה עכשיו קצת פריימר, קצת ברק לפנים, לכן אני משתמשת בלוריאל של לומי מג'יק, שאני מאוד מאוד אוהבת אותו בתור פריימר, הוא נותן לי ברק נעים לפנים, והוא גם מאוד טוב לחורף לדעתי, בגלל שבחורף אין את הלחות הזו של הקיץ. הפנים שלנו קצת יותר מדי מט, קצת יבשות כאלה, קיצור, זה משהו מעולה. אני הולכת היום להשתמש בביבי קרים של לוריאל, שיש בו גם SPF, שזה נהדר. SPF 25, שזה מצוין, בחורף לא צריך יותר מזה. ואני הולכת לשים אותו היום, לא בא לי משהו יותר מדי כבד. בדרך כלל לא בא לי משהו כבד, בשביל אקסטרה כיסוי, כפי שאפשר לראות עם כל החשקונים היפים שיצאו לי, משהו כך יפה. אז אז אני שמה פשוט קונסילר ואני מורחת עם הידיים. אתם תשימו לב שאני תמיד מורחת מייקאפ בבסיס עם הידיים, כאילו בדרך כלל, כאילו זה הדבר האהוב עליי לעשות, אני לא יודעת למה, זה נוח לי, לא סופג הרבה חומר, מריחה שווה, מהירה מאוד. אני אוהבת איפור שהוא מהיר, אוקיי? טק טק טק, סיימתי להתראות, ביי. אך, יש לו גימור יפה, עוד נעים על הפנים, מורח מאוד מאוד בקלות, יש לו ריח רפואי כזה, אני לא יודעת מה אני אוהבת, זה מין ריח, יש לו משהו כאילו טוב, אני צריך להסביר את זה, ממש אוהבת אותו. כן, אין לו כיסוי מלא, זה ברור כי זה ביבי קרים, אבל שוב, זה מעולה לבנות בית ספר ככה שרוצות קצת מראה יותר שווה לפנים, לתת גוון אחר לפאוטר כהה לפנים. אז אני מאוד ממליצה על זה, עליו הוא לא כבד, הוא נעים מאוד. בשביל אקסטרה כיסוי, ברגיל שלי זה מה שאני עושה תמיד, אני שמה קונסילר. אני לא אוהבת אף פעם, כאילו נגיד שאני יוצאת לאירועים וכאלה, ואני שמה משהו כבד על הפנים, כאילו מייקאפ כבד יותר, אני לא מרגישה טוב עם זה בכלל, זה כאילו מרגיש לי, לא יודעת, אני לא אוהבת את זה, זה מרגיש לי כבד, כבד. ולכן מה שתמיד אני עושה זה בשביל, אם יש לי חצ'קונים וכל מיני דברים לא כיפים על הפנים או אדמומיות, אני מעדיפה לשים מייקאפ קליל, אפילו ביבי קרים, כמו שאתם רואות כאן היום. בעין, וואו, that's hurt. anyway, אז תמיד אני שמה מייקאפ קליל וקונסילר שהוא כבד יותר כמובן, בעל כיסוי מלא במקומות הבעייתיים, שאצלי המקומות הבעייתיים זה כמובן החצ'קונים, פצעים, מתחת לעיניים ובצדי האף, איפה שיש נטייה לאדמומיות תמיד. עכשיו אני הולכת לשים מעט פודרה. כמובן תמיד חייבים פודרה, גם עם מייקאפ קליל, גם עם מעט כיסוי, כמובן וכמובן שעם מייקאפ כבד זה חובה. פודרה אף פעם לא לוותר על השלב הזה, אם אתם רוצות שהמייקאפ יחזיק במשך כל היום. אוקיי, יש לי את הבסיס, אני הולכת לעבור עכשיו לגבות. גבות אני עושה עם מסקרה לגבות של לוריאל, הדבר הכי מדהים שקיים היום בשוק אני חושבת לגבות, וניסיתי רבים וטובים, ניסיתי עפרונות, ניסיתי אליינר ג'ל. אני תמיד תמיד תמיד
חוזרת אליו, שלי הצבע הוא דארק. אני חושבת שזה מגיע בשלושה גוונים. מחיר נוח מאוד, נוח לשימוש, יפה, נותן לי מראה יפה לגבות, תוך שנייה. ככה אני אוהבת את הצבעור שלי. טק, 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 הכל מהר, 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 מהר. אין מה לעשות. ממהרים בבוקר, אין מה לעשות. אני אוהבת לעשות הכל מהר. ולכן המאסקרה הזאת באה לי ממש ממש בטוב, כי היא עושה לי גבות מעוצבות ומסורקות תוך דקה. אוקיי, עכשיו נעבור לחלק שאני מאוד אוהבת, וחלק שאני ממש מתלהבת ממנו, זה הקונטור כמובן. אני הולכת היום להשתמש בפלטה של אוריאל, שאין מילים שיכולות להסביר עד כמה אני מתלהבת מהדבר הזה. קודם כל זה מגיע בצורה כזו, אוקיי, עם שני הצבעים האלו, קונטור ולהערות. זה מגיע עם פתק חמוד ושימושי מאוד, שבעצם מסביר איך להשתמש בצבעים בצורה נכונה. מאוד מאוד שימושי, מגניב ביותר, מישהי שככה מתחילה עם כל עניין הקונטורים. ומה שפלוס מאוד מאוד גדול שיש כאן, קודם כל, הצבע הזה בקונטור הוא לא אמור להיות, בשונה נגיד מברונזר, הוא אמור להיות בצבע קר מאוד, והחום הזה, כפי שאתם רואות כאן, הוא תת גוון אפרפר, שזה מצוין. ההערות גם כן גוון מצוין. אני, הצבע שלי זה לייט, לייט מידיום, וזה מעולה בגלל שזה אמור להיות יותר בעיה מגוון שלי, בגלל שזה להערות. זה מט, כמובן, ומשהו שעוד יותר עדים אותי פה, המרקם שלהם היסטרי, כאילו, הסוואץ' עצמו, אתם מרגישים שזה כאילו קרם, ממש קרמי, אבל ברגע שאני עושה את הסוואץ', קודם כל הצבע, תראו את הצבע, תראו את הפיגמנט. א', פיגמנט מעולה, הצבע, תת גוון אפרפר, מושלם להצללות, עכשיו הצללות צל, אפור, אוקיי? וברגע שמטשטשים, בום, אפקה. זה נהיה כמו אפקה, נהיה כמו תחושה של פודרה כזאת, קטיפתית כזאת אפילו. משהו מאוד מאוד נעים, מאוד מאוד עמיד. אני הולכת להניח את זה במקומות הנכונים עם הידיים. כמובן שזה באזור הלחיים. מתחת לעצמות הלחי, בצדי האף. וכמובן קו המצח. וסנטר ולסת. נתת קצת יותר דגש לתווי הפנים שלנו. ועם הצבע הבהיר, אני מניחה בהערות, גשר האף, סנטר, מרכז המצח, מתחת לעיניים, על עצם הלחי, ואחר כך אתם תראו מה שאני אוהבת לעשות בשביל לחדד יותר את ההצללה שלי. אני גיליתי שהדרך הנכונה ביותר לטשטש את זה זה עם מברשת מייקאפ, שלא צריך שיהיה עליה חומר או משהו. זה פשוט מטשטש לי את הכל בצורה ממש ממש מהירה, כפי שאתם רואות. לא מתאמצת יותר מדי. מטשטשת קודם את ההצללות, ואז אני עוברת להערות. פשוט קונטורינג נכנסי את זה תוך העין. שערות צוררות, love it. קיצור, זה מוצר שבול מתאים בשביל מישהי כמוני, כל מי שאוהבת ככה את האיפור שלה, מהיר, נוח. אני חולה על זה. איזה מהר עשיתי את זה, אה?
עכשיו מה שאני עושה, לוקחת מהצבע הבהיר, מניחה פה, מטשטשת ופשוט מחדדת לי טיפה יותר את הקונטור שעשיתי. ומרוב שזה מרקם קליל כזה ודקיק, תוך שנייה זה מתקבע גם, ולא מרגישים את זה, זה לא כבד. נותן בדיוק מה שצריך בשביל הצללות. מאוד ממליצה, מאוד אוהבת. אוקיי, מה נאבד לי פה? לא יודעת. אני אעבור לסומק, נראה לי. כן. יש לי פה את הסומק של אוריאל. ניוד בז'. אני אוהבת ניוד. מן הפרסק כזה. מניחה אותו מעל הקונטור שלי. אני לוקחת רק את שתי הצבעים האלה, מערבבת אותם ביחד. אם טיפה קשה לטשטש, חוזרת למברשת מייקאפ שלי ומטשטשת. יש לי פה צבע שהוא נורא נורא מתאים להברקות, צבע הזה, ומניחה אותו בעיקרון איפה שהנחתי את ההערות מקודם. הערה יפה, טבעית, משהו שיותר מתאים לאור יום. בעיקרון האור שלי מוכן, נעבור לעיניים. עכשיו, בגלל שאני נורא אוהבת מולטיטאסקינג כזה, אני עדיין אמשיך להשתמש עם הסומק. אני אקח את הצבע הבהיר, יניח אותו על עצם הגבה. ובנקודה הפנימית של העין, גם בעין השנייה. ואני אקח עכשיו את הצבע הכהה, שהוא ממש ממש יפה, ויניח אותו על כל גלגל העין. תראו איזה צבע יפה, זה ממש צבע שמתאים עכשיו כזה, צבע סתווי. עלי שלפת, כל מיני כאלה. מניחה אותו על כל גלגל העין. יש מין צבעים כאילו, שנגיד בא לי לעשות לוק פשוט, ועדיין אני משתמשת בצבעים, ואז כזה כולם, וואו, כמה זמן התאפרת? לא הרבה, זה פשוט הצבע. חום את זה סתם שלו, שכל הצבעים הנחושתיים, התת גוון הדמדם, חומים, סגלגלים, ממש ממש טובים לעיניים ירוקות, כי זה מבליט את הצבע. אז זה בכלל פלוס. תראו איזה פיגמנט פצצה. מה צריך יותר מזה? מתחת לעין, מותה מברשת חברים, לא צריך יותר מדי להתבלגן. ויש לנו את הבסיס לעין. אני לוקחת צלית שחורה עם מברשת. איזו מברשת? אוקיי, עם מברשת כזו, זוויתית ודקיקה, ועושה לי מין סוג של על הנר מאושן. מניחה צבע, ובלי לקחת צבע נוסף, מטשטשת. אוקיי? מניחה גם מתחת לעין. ובעצם הצבע שאנחנו מקודם, יעזור לי בטשטוש של הצלית השחורה. אותו דבר בעין השנייה, מניחה צבע, ובלי לקחת צבע נוסף,
מטשטשת. אותו דבר, מתחת לעין, על קו הריסים התחתונות. ומטשטשת עם הצבע הקודם שהנחנו. עכשיו למסקרה. חברים, מסקרה דו-צדדית עושה קאמבק, שמשהו שהוא מאוד מאוד משמח אותי. זה כמובן של אוריאל, הם ככה המאסטרים במסקרות דו-צדדיות. אני אוהבת אותה, היא עושה את העבודה. בתור אחת שמכורה לרסים מלאכותיות, היא מצוינת גם. הרבה פעמים מצאתי את עצמי ככה מוותרת על הרסים, כי הווליום שקיבלתי עם המסקרה הזאת היא די הספיק לי. נשאר ככה, רסים לבנות. אוקיי. אולי עליתי פה על איזה טרנד, who knows? מה אתם אומרות? רסים לבנות ילך? ראיתי לי את החפשות, ראיתי את זה מלא פעמים, זה ממש יפה. החלק הלבן של המסקרה הוא זה שבעצם נותן את הווליום, והשחור הוא שנותן את האורך ומפריד את הרסים. אם מתלכלכים, לא נורא. כאילו זה נורא, אבל נקי מזה. אופטימית. כמובן, רסים תחתונות, לא להזניח אותן. ראיתם כמה מהר עשינו מראה מאושן? איזה כיף זה, איפור מהיר. לא, כאילו, תגידו לי איזה כיף זה. עכשיו אני הולכת לעשות את השפתיים. כמובן שאני אלך על טבעי, אני תמיד נוטה לטבעי, אבל אני אעשה טבעי עם טיפה צבע. ככה לתת יותר דגש לשפתיים. העיפרון הזה זה של ביוטי קר מספר 17, מושלם לכמעט כל אודם. אוקיי? אודם נוזלי של סקרה מספר 012. צבע שפתיים, אבל עם טיפה גוון. Oh, God. נהדר. והבשורה של החורף הזה, אלה שפתיים מבריקות, ולכן אני הולכת להשתמש בגלוס של לוריאל. יכול לך מאוד האריזה? תראו את האריזה, אנחנו מאוד, איזה מתוק זה. זה מספר 600. ניוד וייברטו. משהו כזה. בא לי. וואו.
וואו, מאוד נעים על השפתיים. ממש ממש נעים על השפתיים. לא דביק בכלל. קליל. וזהו. עשיתי מראה עיניים מאושן. ממש בקלות. שפתיים ככה ניודים הייתי בדגש. הערות, הצללות כמו שצריך בכמה שניות. הכל התייבש, לא מרגישים כלום. המלצה שלי ענקית זה בהחלט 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 הפלטה של לוריאל לקונטור ולהיילייטינג. מעולה, מצוינת, לא כבדה מדי, כלילה מאוד. הביבי שלהם מהמם, מתקבע יפה. ואני מאוד ממליצה לוריאל על המוצרים החדשים שלהם, זה והביבי. לא יודעת כמה הם חדשים, אבל אני מאוד ממליצה על שתי אלה מאוד. אבל ההמלצה הראשית שלי זה כמובן המאסקרה לגבות שלהם. וזהו, זה המראה שלי, אפשר לקרוא לזה מראה סתווי, אבל ככה ליום יום, לא כבד מדי, משהו שקליל, שכל אחת יכולה להתחבר לזה. וזהו, אז תודה רבה, ואנחנו נפגש בסרטון הבא.